שלום אנשים וברוכים הבאים לאינטרו קטן שאני עומד לעשות לכם על הסדרה החדשה שאני עומד לעשות. אז כן, אני החלפתי את הערוץ לערוץ מיינקראפט כי אני כבר הפסקתי עם כל המוזיקה וזה. אז בקיצור, מה שאני עומד לעשות בערוץ הזה זה פאקשן, רייד פאקשן ואולי גם SSM במיינדפלקס וכל מיני. ובקיצור, אני עכשיו פה בשרת, אני אשים טייפי בדסקריפשן, אבל כמו מה שאתם רואים פה, יש מין כזה בית קטן שאתמול אני וחבר שלי פשוט הגרפנו אותו, אני אסביר לכם בדיוק איך. אז הלכנו לספון שהספון כל הדרך שם, ראינו בית, הבית שייך לבוף אני חושב? סושף מאפ, כן, הוא שייך לבוף. ובקיצור מה שעשינו, אנחנו באנו לפה, ראינו את בוף, מי שיש לו את הרנק, AFK פה. אני אורל בא, התחיל להרביץ לו בדיוק פה, אחר כך אני הצטרפתי, הרגנו אותו, ואז 15 דקות שלמות, פשוט הרגנו אותם וזה, הורדנו להם את הפאוור, אני חושב שהם יחזירו אותו בחזרה. לא. /F הוא בוף. כן, הם לא הספיקו להחזיר את הפאוור שלהם עד הסוף, אתם רואים? ובקיצור הורדנו אותו בהרבה. כל הזה, מה שאני אוהב בשרת זה רייד פאקשן, אפשר לפתוח צ'סטים וכל זה. ובקיצור, עלה לי רעיון שאני אתחיל לעשות סדרה, שאני וחבר שלי פשוט באים ועושים פאקשנים וזה, וכובשים אותם. כמו פאקשן רגיל, פשוט שאני אצלם את זה, וזה יהיה די כיף לצפות פה. אז כן, כמו מה שאתם רואים, אין לי את הקיטים בינתיים. בזבזתי את שניהם בכך שהרגנו את בוף, הרגנו את הפאקשן שלו, הם פשוט עשו ריספון והתחילו להרביץ לנו. ובגלל זה אני מנסה להעלות את האנארמד שלי. פה אני בינתיים רמה 16, אני הרגתי מובים, יש פה הרבה. ובקיצור זהו. יש שם מיני זומבי בומר, נהרוג אותו, ניקח עוד קצת מהארמור שלו. יהיה עוד אקרובטיק. בוא. ומה שאני אוהב באנארמד זה מחשיב את היד כגרזן מגולד. אז זה עושה די דאמג', די הרבה דאמג'. הנה, סתכלו. לא בטח יש פרוטקשן, אז זה לא כל כך יעבוד עליו, אבל הנה הרגתי את הזומבי עם היד, ועכשיו גם אותו הרגתי. הנה. ובקיצור, מה שאני אוהב בזה, אני לא אעשה את זה כזה ארוך, אני פשוט הסברתי לכם. וכן, נתראה בפרק הראשון.